טוב, שלום, ערב טוב ליושב ראש ש"ס, אריה דרעי. שלום לך. שלום וברכה, שכחת להגיד מכלוף. כן, ודאי, זה חלק, השם האמצעי. אני רוצה לשאול לך קודם כל על הכותרת שראינו בישראל היום, על איזשהו נתק עם משה גפני, זה נכון? נתק זה צריך להיות דו-צדדי. אני, מי שהכריזו על הבחירות, הודעתי, אף אחד לא יכול לריב איתי מתוך הגוש. אנחנו בתוך הגוש, נמצאים בתוך מערכה גדולה. אני לא אבזבז דקה אחת, אנרגיית רואה שהקול שלי לא קיים, זה בגלל שאני נלחם בגוש השני. בתוך הגוש אי אפשר לריב איתי ביחד, לכן אין נתק, לא נתק, איתי לא רבים, נקודה. אנחנו בכל אופן מחפשים ככה כמה כותרות שתיתן פה. על הגוש השני בבקשה, על לא, הגוש השני, לא, אבל... לא, לא בתוך הגוש שלנו. הנה אני מדבר הגוש על הגוש השני. יש מצב אריה דרעי, שאם אין לנתניהו 61, אתם לא שוללים איזשהו, איזושהי ממשלה עם בני גנץ או גורם אחר? תגיד לי, כמה, אני צריך, כמה אנחנו צריכים לעשות בשביל שלא ישאלו שאלה כזו? אני כבר שנה וחצי יושבים באופוזיציה, כבר שלוש שנים שאנחנו הולכים ממערכת בחירות למערכת בחירות. שרפנו חברויות ושותפויות אחרות בשביל שאנחנו כרתנו ביחד גוש אחד בראשותו של נתניהו. ואנחנו ביחד הולכים לנצח בבחירות הללו בעזרת השם, ואנחנו נקים ממשלה, נקודה. <אז> כל ממשלה שנעשה אחרי הבחירות, אני ברור שאנחנו חותרים, ובעזרתכם ובעזרת כל מי שיעבוד ויעזור ושרוצה להפיל, להוריד את הממשלה הרעה הזאת, צריך לעבוד כדי שנביא ממש... רוב, אבל בכל סיטואציה אנחנו... ביחד, בגוש אחד, עם נתניהו, הליכוד, הציונות הדתית, ש"ס ויהדות התורה. מותר לשאול את השאלה, למה בעצם לא? נמצא פה, לא רחוק מפה, שר הביטחון בני, בני גנץ, שיגיע לעלות פה, אבל מה רבי בני גנץ? הוא גם מתקרב לחרדים, מדבר, אפילו הוא לא ייתן לכם אולי יותר מנתניהו. אני, אין כמובן, אין לי שום דבר נגד בני גנץ. אפילו, אדם חביב, אדם טוב. גנץ, עם כל הכבוד, אין לו 35-40 מנדטים, אין לו גוש של 60-61. גנץ יושב בממשלה של שמאל, שמנסה לשנות את כל הזהוד, הזהות היהודית של מדינת ישראל. עם כל הכבוד, כדי שגנץ יוכל להקים ממשלה, איך אמר אייזנקוט עם 12? אני אומר, גם עם 30 אי אפשר להקים מנדטים, כיוון שעם מי נקים? אם נלך עם גנץ, עם מי זה? עם ליברמן? עם מרץ? עם יאיר לפיד? עם מי, את מי שכחתי עוד? תגיד לי, עם מרב מיכאלי, השרה שפטרה את כל ה... הד... אין יותר פקקים במדינת ישראל, אין יותר תאונות דרכים, יש רק בעיה אחת של תחבורה ציבורית בשבת. תחבורה ציבורית בשבת, כן. תגיד, לא היה נכון להצטרף לממשלת בנט, כשכבר ראינו שזה קורה, אתם החרדים, אני מתכוון, כדי לעזור לעולם התורה, לאברכים, כי בסוף העולם הזה צריך להתקיים. ויכול להיות ש... ואני יודע שהעוזרים של נפתלי בנט, הקרובים אליו ביותר, הציעו לכם הצעות מפה ועד הודעה חדשה, אבל אתם סרבתם להיכנס לממשלה כזו. אתה יודע מה זה מושג של חילול השם וקידוש השם? זה המצווה הגדולה ביותר בתרג מצוות, זה לקדש את שמו יתברך. והעבירה הכי חמורה בעולם זה חילול השם. לא יכול להיות שהלכנו לבחירות והבטחנו לכל הציבור האמוני במדינת ישראל שרוצה מדינה יהודית שמאמינים במשה ומאמינים בקדוש ברוך הוא, מאמינים בתורת ישראל, בארץ ישראל, בעם ישראל, ולהפר את ההבטחה הזאת. בנט הקים ממשלה ברמאות, הוא הבטיח, היא נשבע, היא התחייב, הוא וגדעון סער לא להקים ממשלה עם השמאל, לא להקים ממשלה עם ערבים, לא להקים ממשלה עם לפיד, לא לתת ללפיד רוטציה, והם הפרו את ההבטחה הזאת. אנחנו בשביל, נכון, היה קשה לנו מאוד באופוזיציה. עברתי שנה וחצי מאוד קשים, מוסדות שלנו היו בסכנת סגירה, מוסדות התרבות שלנו שנה וחצי לא קיבלו שכר, אלפי אנשים. נכון, קשה מאוד. אבל יש גם עניין של חילול השם. אני צריך להסתכל בעיניים של הציבור הפשוט בעם ישראל, שרוצה ממשלת ימין, ממשלה יהודית, ממשלה שתדאג לזהות היהודית, ולהגיד לה שמה שבגלל כסף כזה, או בגלל תנאים כאלה, אני בגדתי באמון שהם נתנו בי בשום אופן שבעולם. אני רוצה לומר לקהל, למי שצופה בנו גם בבית, שאחד הדברים שאני הרגשתי שלא פייר, כי אני זוכר אותך כשר הפנים, עשית רבות למען ההתיישבות ביהודה ושומרון, אבל תמיד נדבק בך, דרעי בציבור הציוני דתי, דרעי שווה הסכם אוסלו. לא הצלחת לצאת מהדבר הזה, גם כולל קמפיינים עכשיו וגם תדרוכים כאלה ואחרים של יהדות התורה. אמרתי לך, אני לא אענה לאף אחד מהגוש שלנו שום דבר. לגבי היום, היה לי ויכוח בבוקר באיזשהו ראיון אצל השמאל, שבנושא של הסכם אוסלו, אז אני אחזור על זה בחזרה עוד פעם שוב. ש"ס, אני וש"ס מעולם לא תמכנו בהסכם אוסלו. מעולם לא הצבענו בעד. אני דיברתי בממשלה, שזה היה היום האחרון לכהונתי ב-1993, דיברתי נגד הסכם אוסלו, שנודע לי עליו שעתיים לפני שהביאו אותו לממשלה. מרן הרב עובדיה יוסף, בגלל הכרת הטוב, שהיה לו ליצחק רבין, שדרך אגב זה גם רלוונטי להיום, הוא העביר פסקת התגברות עם ליבאי, עם שולמית אלוני, עם יוסי שריד, עם כל השמאל, העביר פסקת התגברות כדי שלא יכניסו בשר לא כשר לארץ. הרב עובדיה אמר לי, להיות כאות הערכה לרבין שהוא גם איש ביטחון, אל תתנגד, תימנע בין כל... זה עובר ברוב גדול. מעולם לא תמכנו, אני חושב שזה הסכם, שאני הכנסתי את המושג הזה, מה שאמר לי ברק בסוד באוזניים, אני יוצאתי את זה החוצה, ההסכם הזה יש חורים יותר מגבינה שוויצרית. וש"ס פרשה מיד לאחר מכן מהממשלה, ואנחנו נמנענו ואחר כך הצבענו נגד בכנסת, בהסכם אוסלו השני, ובהמשך הדרך. תשמע, אריה דרעי, נראה שאיתמר בן גביר מגיע כמעט לכל זירה שהייתה שייכת בעבר למפלגת ש"ס. אתם עובדים מאוד חזק בשטח. אתה רואה את הנדידה הזאת, אתה מגיע לכל הצמתים, הזירות, אתה רואה את הנדידה הזאת לאיתמר בן גביר, ואיך אתה מסביר אותה גם? תראה, קודם, <קודם <קוד> כל ש"ס יציבה. מתחילת ההכרזה על מערכת הבחירות עד היום, תלוי באיזה סקרים, תשעה, שמונה, יש סקר אחד של עשרה, אנחנו יציבים, אנחנו לא יורדים, אנחנו יציבים. אנחנו גם, כל מי שמכיר את ש"ס יודע שבשבוע האחרון של הפעילות, כשיוצאים בערך למעלה מעשרת אלפים פעילים, כבר נמצאים מיום חמישי בית בית, את התוצאות רואים במוצאי הבחירות. אני מאחל הצלחה לכל המפלגות בגוש, אבל אני מאחל הצלחה לש"ס. שהיא תמשיך להיות המפלגה השנייה בגודלה אחרי הליכוד, ואני מקווה שביחד אנחנו נצליח להביא למעלה מ-60, ואני לא אומר 61, אני רוצה 63 ו-65, ואני גם מאחל שכמה מפלגות בצד השני לא יעברו את אחוז החסימה. אבל הנגיסה הזאת, הנגיסה הזאת של איתמר בן גביר, יכול להיות בגלל שש"ס נחלשה מאז פטירתו של הראשון לציון, הרב עובדיה יוסף? תראה, ש"ס, מרן הרב עובדיה יוסף, שדרך אגב, ביום שישי הקרוב, זה יום הפטירה תשיעי שלו. ואנחנו כבר תשע שנים ליד הרב עובדיה יוסף. ש"ס עברה משברים גדולים, ועכשיו היא עברה עוד משבר אחד, שראש הישיבה, החכם שלום כהן נפטר. זה לא פשוט, אבל אנחנו, ש"ס היא מפלגה חזקה מאוד. היא כבר נמעלה, קרוב ל-40 שנה, היא לא מפלגה של טרנד כזה או אחר, היא לא מפלגה של איש אחד כזה או אחר, היא מפלגה עם רעיון. מחויבות לשכבות החלשות, ליהדות של המדינה, לעולם התורה ולציבור המסורתי הספרדי הרחב. אני מאמין שש"ס תעלה בכוחה, ואני מאחל, כפי שאמרתי שוב, שכל אחד ימקסם ויביא את מירב הציבורים שלו, כדי שביחד נוכל להקים ממשלה. בן גביר יהיה שותף בממשלה, אנחנו נשב ביחד ונקים ממשלה שבאמת תעשה... את מה שצריך לעשות טוב לעם ישראל. אתה יודע, תמיד שואלים אותי בבית כנסת, מה אתה חושב, כמה יהיה לגוש הימין? אני חושב שזה לא רלוונטי, כי אני לא מבין כמוך, אריה דרעי, שלדעתי, אם זיכרוני, הנה מטעה אותי, אתה כבר בתחילת שנות ה-20 נמצא בפוליטיקה. מה אתה חושב איילת שקד צריכה לפרוש? האם היא באמת שורפת קולות לימין? או שזה ציבור שבכל מקרה יצביע לה, ואם הוא לא יצביע, אז הוא לא יצביע לגוש הימין? אחרי... מה היית מציע לה? אחרי כל התנודות שהיו איתה, ואחרי ובז... שהתנתקה מיועז הנדל, והיא הודיעה שהיא הולכת עם נתניהו, אפילו הוציאה פרסומת, ביבי צריך איילת שקד חז... חזקה, משהו כזה מה שעשינו אז בזמנו עם ש"ס וביבי וערד... ארדרי. היום כל אחד יודע. שמי שמצביע לאילת שקד לפי ההבטחות שלה לכל הפחות, היא תבוא עם בנימין נתניהו. פירושו שהמצביעים שמצביעים לה זה מצביעים שלא מצביעים לא לגנץ ולא לגוש השמאל. אם היא ממשיכה, בוודאות היא הרי שורפת עשרות אלפי קולות. אין מצב בעולם. שהיא תוכל לעבור את אחוז החסימה לפי כל הסקרים, לא ראינו כזה דבר. ראינו מפלגות עם שבעה, שמונה מנדטים שיורדים מתחת לאחוז החסימה. אבל לא ראינו מפלגות שכבר במשך שלושה חודשים נמצאים באחוז, אחוז וחצי, שתי אחוז, ומצליחים להתרומם. ככה שברור מהכל ספק שהיא שורפת קולות, כן? שאם היא, לא, היא תפרוש עכשיו, הם יבואו לגוש הימין. למי בדיוק? אני לא יודע אם זה הליכוד, אם זה הציונות הדתית, פחות לש"ס, אני מאמין, אבל הם ילכו לגוש הימין. זה ציבור שרוצה ממשלת ימין. נקודה, סוף הסוף. לפעמים אני מקנא קצת בש"ס, שהם מחזיקים את הדגל הכלכלי. בסופו של משפחות קשה להם, יוקר המחיה, וכל מה שראינו בשנה האחרונה. איך זה קרה שדווקא אתם, אלה שעומדים... ונלחמים בכל מה שקשור ליוקר הויכה, יוקר הדיור. הכל בסדר, המפלגות הימין האחרות, הם חשוב תורת ישראל, עם ישראל, ארץ ישראל. אבל אתם נתפסים כמי שמטפל בנושאים האלה. קודם כל, הרקע של כל החברי כנסת של ש"ס, כולם גדלו במשפחות, משפחות של עולים, ההורים שלהם, הסבים, שגדלו במעברות, שגדלו בשיכונים, שהם עברו, אף אחד לא גדל שם בבית מבוסס או בית עמיד. זה דבר אחד. דבר שני, שבוע, עשרה ימים. לפני פטירתו של מרן, לפני תשע שנים בבית חולים הדסה, אה, לא אשכח את זה לעולם, איך שהוא לקח לי את היד, ובקושי הוא דיבר ואמר לי, תזכור, אריה, רבי אריה, תזכור שני דברים, לעזור לחלשים. ולשמור על היהדות במדינה. בשבילנו זה צוואת חיים. הנושא הזה, ואנחנו רואים את זה, אם אין קמח אין תורה, ואם אין תורה אין קמח. העזרה לחלשים, לתת הזדמנות לילדים שגדלים בבתים של עניים, שגם הם, תיזהרו מבני עניים שמהם תצא תורה לישראל. צריך לתת להם את ההזדמנות, צריך לתת להם את האפשרות, ולכן אני הבטחתי הבטחה שאני בעזרת השם, כמו שהבטחנו עד היום וקיימנו, גם את זה נקיים. מיליארד שקל כל שנה בתקציב המדינה. יהיה בשביל להטעין את כרטיסי המזון למשפחות הנזקקות. זאת הבטחה שאנחנו נותנים כדי שיהיה מינימום כבוד, שיהיה להם משהו בבית לאכול ולא להיות ברעב. רשמנו, יושב ראש ש"ס אריה דרעי, תודה רבה לך. כל טוב, בשורות טובות.